Laisse-moi t'aimer toute une nuit. Laisse-moi toute une nuit faire avec toi le plus long, le plus beau voyage. Oh, oh, oh. Veux-tu le faire aussi? Une hirondelle fait mon printemps quand je te vois. Mon ciel devient plus grand. Je prends ta main, alors je sens que j'ai l'amour au bout des doigts. La feuille qui grandit a besoin de lumière. Et le poisson meurt sans l'eau de la rivière. Aussi vrai que nos corps sont nés de la poussière. Toi, tu es mon soleil et mon eau vive. Laisse-moi t'aimer rien que de nuit. Laisse-moi rien que de nuit voir dans toute ma vie. Laisse-moi, laisse-moi t'aimer, faire avec toi le plus grand de tous les voyages. Laisse-moi, laisse-moi. Avec moi, danser, danser. Le temps de te toucher les mains. Et déjà tout mon corps prône le diable. À quand perdu je t'ai cherché? À quand perdu je vais?
silence de mes baisers. Et maintenant je sais déjà que pour toujours tu es à moi. Accordeur de cheval. C'est moi le plus malheureux.
continuer d'être malheureux. Jamais dis-lui, je ne pense à elle quand tu la verras. Dis-lui, oh, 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 dis-lui. N'importe quoi.
ערב טוב, אנחנו רוצים לומר כמה מילים ולפתוח, לחנוך את התערוכה, אלן. בלה, מה שאת רוצה, אנחנו את הרכול. העלית אותי יפה או לא? חלום. אם ראשי יכול לעמוד ליד, אתה יכול רק לעמוד לידם רגע? בוא, תעשה תמונה. תוציא אותי יפה. ערב טוב. ערב טוב. ברוכים הבאים לחולון, תודה רבה שהגעתם. אני חייב גם להגיד בונסואר. באווירת האירוויזיון. נמצא איתנו ראש העיר, מר מוטי ששון, שיפתח את הערב הזה. בבקשה. ערב טוב לכולם. אנחנו צריכים להמשיך בסדרה של גיבורי התרבות, תערוכות. ואני חייב להודות לרפי, שדוחף את זה כל הזמן. אז יהיו לה כאן תערוכות של צביקה פיק ושל דנה אינטרנשיונל וציאפר קוני במקום אחר ועוד אמנים אחרים, וזה מאפשר לנו להיכנס ולהציץ לעולם האישי והפרטי של כל האמנים המובילים. אז יישר כוח רפי, אני מקווה שתהיה לנו עוד ועוד. ואני חייב להגיד שיש משהו משותף לי ולמייק. שנינו נולדנו באותו חודש ובאותה שנה, רק אני ושנינו בערים שהם ערים של פועלים, הוא בחיפה ואני בחולון, אבל לי הייתה הזכות לשמוע אותו. אני בעצם הכרתי אותו בתור כוכב גדול וכוכב בינלאומי, מהראשונים שפרץ החוצה ושידענו עליהם. אז יישר כוח למשפחה, לאח, לאחיינית, באמת, כל הכבוד, ואנחנו בחולון יודעים להציע לאנשים שתרמו תרומה משמעותית לתרבות הישראלית, ועד היום כולם מתגעגעים אליו. אני כילד זוכר אפילו קצת יותר מבוגר, כבר ראיתי את השירים שלו, זה היה מהמם לשמוע אותו, והיה עצב גדול מאוד כשהוא הלך לעולמו בגיל 28. אז כואב הלב וחבל, אבל הוא השאיר מורשת מדהימה ומפוארת, והצעירים אולי לא יודעים, אבל אנחנו הוותיקים יותר מתגעגעים אליהם, ואני מקווה שגם הצעירים יפנימו את התרומה הגדולה שלו לתרבות הישראלית. אז שיהיה ערב טוב לכולם, ערב טוב לגבורה, ושתהנו בתערוכה. הצעירים יפנימו, כבר ביום שני יש לנו סיור ראשון כאן של בית ספר הס בתערוכה. אז זה גם ימשיך, אני מבטיח לך. אני ברשותכם אקריא ככה כמה מילים, אני יודע שחם לכולנו, אז נעשה את זה בקצרה. בואי, אילנה, בואי. המילים הראשונות שלמדתי בצרפתית, המשמעות שלהן הייתה אז, זה שאני רוצה דג בלי רוטב, אני לא אחזור איך אומרים את זה בצרפתית. זה היה לפני נסיעה שלי כילד עם ההורים שלי לפריז. והמילים הבאות אחר כך היו כבר של השיר לס מואטמה, אותן למדתי בדרך קצת מוזרה, שלימים גיליתי שהייתה גם דרכו של מייק ללמוד את השפה שהוא מעולם לא ידע. ובכל זאת, הצליח בכישרון המוזיקלי האדיר שלו, בקריזמה מופלאה ובמראה עוצר נשימה כמובן, לכבוש לבבות רבים בכל רחבי העולם. אילנה ואני גילינו במחקר הארוך הפרטי שלנו את מייק, איש המשפחה, מייק הזמר, מייק הכוכב, כוכב על, שעד היום לא קם שני לו. לא בהתמדה ובלמידה, ולא בהצלחה המטאורית שלצערנו נמשכה לפרק זמן קצר מדי. מקומו בתרבות הישראלית וזו הבינלאומית שמור במקום של כבוד, וזו זכות עבורנו להעביר הלאה אליכם את המבקרים, המעריצים, הוותיקים שהכירו אז, והצעירים שעוד יכירו מעט מהנפלאות שגילינו ככה עד כה. לצידי כמובן אילנה קרמלי לנר שיצרה איתי את התערוכה. תודה גדולה לראש עיריית חולון על תמיכה בלתי פוסקת בקידום ערכי התרבות, באמת זה לא מובן מאליו, וכמובן ערכי התרבות שעליהם נשאף שיגדל הדור הצעיר, ואיתם גם לכל מנהלי באגפי העירייה שסייעו ותמכו לכל אורך הדרך. תודה לשמעון קסטיאל מנהל ההפקה על באמת ניסים ונפלאות שקרו כאן,
ולכל צוות הגלריה, מוטי ומיכאל, על ימים כלילות של עשייה מבורכת. תודה ליד ימין ויד שמאל שלנו, משרד יחסי הציבור אור הלפידות, ומשרד הפרסום והעיצוב רלוונט, על דרך ארוכה ומוצלחת כמו תמיד. תודה גדולה ומיוחדת למשפחת ברנט, צביקה וגרשון, וליונה ברנט היקרה. הם מיד יהיו איתנו פה. זו זכות ענקית לילד ההוא מצפת להכיר אתכם, לחטט לכם במגירות ובארונות, ללמוד מהסיפורים ולאהוב אתכם, באמת. אתם ממשיכים להגשים למייק את החלום, וכבוד אדיר לנו לקחת חלק בכך. תודה למשפחות שלנו כמובן ולחברים שעד היום עוד מתקשרים ושומעים את מייק ברקע של הטלפון. ותודה אילנה, לשותפה שלי למסע, על מקצועיות חסרת פשרות, חוכמה וטוב טעם ועוד ועוד. אנחנו באמת נשמח שתביאו לכאן הרבה מאוד קבוצות, גם את הדור הצעיר, גם את ההורים שלהם. אנחנו כאן לשלושה חודשים עם הרבה מאוד סיורים מודרכים. יונה, צביקה, נשמח אם תצטרפו אלינו לומר כמה מילים. תודה לכולם, תודה שבאתם. אני רק יודע שאני מקשיב למייק, כשאני מקשיב למייק, זה מחזיר אותי לשנים המאנגות והמאושרות של הנערות והיופי. והיום בתערוכה כאן אני מרגיש את אותו דבר. תודה, תודה לכם. Shalom, hello, bonsoir. Merci beaucoup, thank you everyone. It's a magic moment, magic evening, and I thank all the organizers, the Holland, everyone who was involved in this wonderful and magic exhibition for my uncle. And really, Mike give us magic and love in our life, and I'm happy to share his light with us, with you, sorry, tonight. Thank you to be here with us and to share this love. Bravo. Thank you. Well. טוב, אני קטנה. אני לא אעריך, כי את כל מה שהיה לי להגיד על המסע המופלא הזה, את הרוב רפי אמר, וכמו שסיפרתי קודם, מישהו שאל אותי, אז אנחנו פשוט השלמנו אחד השני, אחד התחיל משפט, השני סיים, בוקר, ערב, לילה, עם וואטסאפים, או יש לי רעיון כזה, או יש לי רעיון כזה. אז קודם כל, תודה לרפי. כמובן, תודה לראש העיר. ואני חייבת להודות, קודם כל, לגרשון, והוא יודע למה, הוא פה. כן. ולצביקה, שפתח לנו את הבית, פתח לנו את הלב, פתח את המגירות. זה לא קל, אני יודעת, זה מסע רגשי, כל פעם כשצלצלתי, אני באה עוד פעם לפתוח, עוד פעם לדבר, זה פותח וזה קשה, אבל תודה. Thank you, יונה, for your help. ותודה לכולם, לכל מי שהגיע, לכל הצוות שעזר לנו פה. אני קצת מתרגשת, אז אני לא זוכרת, אבל באמת, תודה שבאתם. תהנו. Un oiseau qui chante, des enfants qui dansent, un bâton qui passe, je suis heureux. Et toi qui sommeille, ton mari qui veille, c'est jamais pareil, je suis heureux. La langue pendule, lentement pendule, le temps qui recule, je suis heureux. Des mots qui font rire, un feu qui s'étire, le lit qui m'attire et je suis heureux. Je suis heureux de tout cela, puisqu'au milieu toi tu es là.
ce nom à qui se donne ta robe qui tombe, mais je suis heureux. Mon corps qui se moule sur ton corps qui roule, tes bras qui m'enroulent, je suis heureux. Mon souffle t'emmène en fond de moi-même, c'est l'hameçon qui j'aime, je suis heureux. Perdu dans l'espace, nos cœurs se font face, ta voix est si lasse, je suis heureux. Je suis heureux d'être cela, puisqu'au milieu de toi, tu es là. J'ai perdu ma raison d'exister. Désormais, ton départ m'a laissé sur la bouche comme un goût de regret. Tu m'as tout refusé et pourtant j'ai le droit d'espérer. C'est toi seul que je veux.